שלום וברוכים הבאים לעוד פרק נוסף במסגרת הטכנופוב, מרכז לשירותי דיגיטל. אז היום אנחנו הולכים לדבר על איך משנים את השפה בדפדפן גוגל כרום. דפדפן גוגל חרום הוא הדפדפן הנפוץ ביותר כיום ורוב העולם משתמש בו ובגלל זה אנחנו נעשה עליו את ההדרכה ולא על דפדפונים אחר... אחרים למרות שיש דפדפונים אחרים נהדרים שם בחוץ ספארי, פיירפוקס, אג' וכן הלאה אבל היום ההגד... אנחנו נעשה את השיעור הספציפי הזה על גוגל חרום אז איך משנים את השפה בגוגל חרום? זוהי שאלה מאוד מאוד מעולה ולמה בכלל שנרצה לשנות את השפה בגוגל חרום? אז הסיבה העיקרית לכך היא שאנחנו משתמשים המון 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 באינטרנט ומחפשים הרבה דברים בגוגל כרום במהלך היום יום שלנו. וכדאי מאוד שהסופה שאנחנו משתמשים תהיה מתאימה לנו ותשרת את מה שאנחנו עובדים איתו לרוב ומה שאנחנו מבינים. כי ככל שזה יותר קל להבנה, נוכל להשתמש בזה בקלות יותר ולגלות עולמות חדשים ונפלאים בתוך הדפדפן שלנו. הוא ישרת אותנו יותר טוב. אז איך עושים את זה? אנחנו ניגשים לגוגל חרום. כרגע גוגל חרום שלי מוגדר בעברית. איך אני יודע? דבר ראשון הוא מימין לשמאל. אני רואה שהטאב הזה הוא מימין, וככל שאני מוסיף עוד טאבים זה הולך שמאלה. דבר נוסף, רשום לי פה בעברית כרטיסייה חדשה, גם מזה אני יכול להסיק שזה בעברית. וכל שאר המבנה שלו הוא משמאל לימין. מימין לשמאל, סליחה. אז אנחנו נסתכל אה, כנראה כדי לשנות את ההגדרות של השפה, כדי לשנות את הדפדפן הזה לעברית, אנחנו נצטרך למצוא את ההגדרות של הדפדפן. ואיפה מוצאים את זה בכלל? כאילו, יש פה המון המון כפתורים, המון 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 סמלים, וזה לא כזה קל. אבל אנחנו תמיד כשאנחנו רוצים לחפש משהו, אנחנו סורקים אותו נגיד ספציפית פה בגלל שזה מעברית לאנגלית, סליחה בעברית אז זה מימין לשמאל, אנחנו נחפש את זה מהפינה הימנית ביותר למעלה, נעבור על השורה, סך הכל זה שורה, אפשר להסתכל על זה, אין פה איזה משהו שאומר לי שיש פה הגדרות, נעבור לשורה הבאה, יש פה את השורת חיפוש, אני לא חושב שההגדרות יהיו בשורת חיפוש, יש לנו פה את התוספים שמוגד... שיש אצלנו בדפדפן, יש פה איזשהו סמל כזה, הצריג חלונית צדדית, לא, ויש פה את הסמל שלנו, את האבטר שלנו, את הלוגו שלנו. אם נלחץ עליו, הוא פותח לנו תפריט, כנראה שזה לא פה, אנחנו לא רואים פה משהו שקשור לזה. אבל יש פה שלוש נקודות. השלוש הנקודות האלה, תזכרו אותן, הן נקראות המבורגר. יש המבורגר שהוא משלוש נקודות, ויש המבורגרים שהם פשוט מאוד דפסים, כמו שאתם מכירים בטלפון הרבה פעמים. אז פה יש המבורגר של שלוש... Nekudot. המוגר <אמרות> של שלוש נקודות כמו שאתם משתמשים בטלפון הרבה פעמים זה כדי, כדי לצמצם תפריטים נלחץ עליו ויפתח בפנינו תפריט התפריט מחולק סך הכל כפי שאתם רואים לחלוניות מסוימות לחלקים מסוימים זה על ידי קו יש לנו את הכרטיסיות יש לנו את ההיסטוריה הורדות סימניות לא זה, הדפסה, עברה, לא זה, עריכה, גזירה, לא זה הגדרות, הגענו נלחץ על הגדרות, הוא ייקח אותנו לדף שלם של הגדרות שאנחנו יכולים לשחק בעצם ייקח אותנו להגדרות של הכרום ופה אנחנו יכולים לשנות את כל ההגדרות שיש לנו בכרום ולהתאים אותו אלינו. היום ספציפית נדבר רק על העברת השפה. אז שפות, אנחנו נסתכל ככה מצד ימין, יש לנו תפריט, עוד פעם שימו לב שהוא בעברית בגלל שאנחנו בעברית ואנחנו רוצים לשנות את הכל לאנגלית. יש לנו פה שפות, הולכים לשפות ומשנים אה, את השפות פה. אנחנו רוצים דרך אגב למצוא פה משהו ואנחנו לא יודעים איפה לחפש אותו, אנחנו פשוט תמיד יכולים לעשות פה חיפוש בהגדרות, כמו במנוע חיפוש רגיל. סידור השפות לפי העדפות שלך. השפה הראשונה זה באה ממשק מוצג, זו השפה גם שהדפים יתרגמו אליה, זו השפה שבה מוצג ממשך, ממשק המשתמש של גוגל כרום. עכשיו אנחנו רוצים לשנות לאנגלית ויש לנו פה סימו עזרית, רוסית, ויש לנו עוד כמה שפות שאנחנו רוצים להוסיף. אנחנו רוצים לשנות לאנגלית כרגע ספציפית, הולכים ל... פעולות נוספות בואו נראה יש לנו פה עוד המבורגר by the way תראו תראו בואו נלחץ על ההמבורגר הזה הצגת גוגל כרום בשפה הזו אז זה בדיוק מה שאני רוצה לאנגלית כנראה שאם אני נלחץ פה יהיה פה את הצגת גוגל כרום בשפה זו באנגלית בואו נלחץ על זה עבר למעלה. מה הוא מבקש ממני? הוא מבקש ממני הפעלה מחדש. Mm -hmm. כדי ליישם את מה שהחלטנו עליו עכשיו של שינוי השפה לאנגלית וממשק המשתמש לאנגלית, אנחנו צריכים לעשות אתחול מחדש. מה זה אומר? זה אומר שגוגל חרום, כל הגוגלים חרומים שפתוחים ייסגרו וייפתחו מחדש. אל תדאגו, כל מה שהיה לכם שם לרוב נשמר, אלא אם כן אתם תפסים וכן הלאה, אז תוודאו שאין לכם שום טופס שאתם צריכים למלא, שאתם הולכים לסגור אותו עכשיו. הפעלה מחדש, זה יסגור לנו את הכל. ויפעל לנו אותו מחדש. בואו נראה. טה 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 ואפעל מחדש. יופי, מעולה. אז שימו לב, אנחנו, כל הגוגל כרום שלנו השתנה, הוא הפך להיות משמאל לימין, הכל השתנה פה לאנגלית. אנחנו בגוגל כרום, languages, הכל אנגלית. הצלחנו להגשים את המטרה שלנו ולשנות את השפה אל מה שאנחנו רוצים. זה חשוב מאוד שתעשו את זה. בשינוי השפה. בואו נראה מה יש לנו פה עוד. יש פה עוד התאמות שניתן לעשות מבחינת האיות שלכם, אם זה בייסיק, אם זה משהו בסיסי, משהו מורכב יותר, אתם רוצים שזה יהיה, ובדיקת איות לאיזה שפות. אז זה התאמות השפות עד היום, וגוגל חרום. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים להשאיר את זה פה בתגובות. אם אתם אוהבים את הוידאו, תכתבו לנו גם, וגם תסמנו לנו לייק. Like. ותעשו share לאנשים שאתם חושבים שזקוקים לזה ושמשתמשים בדפדפן, לא לשפה שהם נהנים לעבוד בה, וחבל, כי אנחנו גולשים הרבה באינטרנט וכדאי שלכולם יהיה את השפה שנוח להם לעבוד בה ולקרוא בה, כי זה יגדיל את השימוש שלהם ויעשה להם את החיים הרבה יותר קל, הם יוכלו למצוא דברים הרבה יותר בקלות להגיע למקומות שהם רוצים בהרבה יותר בקלות, וכל החוויה שלהם תשתפר בשימוש בדפדפן של גוגל כרום. אז זהו, עד היום, תודה רבה וניפגש בפרק הבא והנעדר.